אתם יודעים שטבע האדם הוא כבד. טבע האדם למשוך למטה, כי יש לנו גוף. והגוף שלנו עשוי מהאפר, וטבע האפר כבד. בעל התניא כותב שיש הרמה, אש, רוח, מים, אפר. מכל דבר נמשך שורש מסוים לאדם. אדם מורכב מארבע יסודות. האפר מושך לכבדות, לשינה, לעצלות. האוויר, מה שנקרא באדם, זה מושך את האדם. כל שורש הרוח, זה גאווה, התנסות, דיבורים בטילים. האש זה אש התאווה, והמים זה מצמיח, עידונים וכל הדברים הללו. בין כך ובין כך, הכובד של הגוף מושך למטה. לא למעלה. ואנחנו נמשכים לעצבות, נמשכים לכבדות, נמשכים לשינה, לבטלה. זה טבע האדם. החוכמה של האדם היא להתגבר על הטבע הנורא הזה שהופך אותו להיות מה שנקרא דומם. מה זה בן אדם יושן? זה דומם. זה דומם חי. זה דומם חי. זה כמו אלמוג. הוא גם דומם וגם חי. וגם צומח. אבל לא יותר מזה. מה זה שינה? שינה זה מוות. אבל יש עוד דבר. השינה הרי לא מתחילה מהגוף, היא מתחילה עם המחשבה שלנו. האדם כבד בדעה שלו. כבד לב פרעו. הוא כבד בדעת שלו. אין לי כוח. הרי זה כל מתחיל בסוף של דבר מהקופסה. זה לא מתחיל מהידיים שרוצות לישון, מהרגליים. גוף אין לו. הכל מתחיל מהקופסה, מהמוח. אז השאלה מה המחשבה שלנו? איכן היא מונחת? בכבדות, בעצלות, אני לא יכול, אני לא מסוגל, אני חלש. אני מסכול היום הוא דואג בלהספיד את עצמו, הוא עושה הספדים מהבוקר עד הלילה. וזה מצב נוראי, תדעו לכם. זה בחינה שאדם קובר את עצמו. הוא לא מחכה שיקברו אותו אחרי 120, הוא כבר קובר את עצמו בעודו, בחיים חיותו. אחד המצבים הכי נוראים, רבותיי, זה. והאדם לא מאמין בשינוי. והאדם לא מאמין שיכול להיות טוב, והאדם כל הזמן המשקפיים שלו מלוכלכות בשחור, והוא רואה את הכל אפור וקודר. במקום שיראה אור, שמיים תכלת, תראה איזה עולם יפה. אתם יודעים, לפעמים אתה יכול לראות את העולם פלא, איזה יופי, איזה יום יפה, איזה שמיים תכולים, איזה שמש, ממש יום יפה, אוויר טוב, אביב. ריחות באוויר של ניחוחות של הדרים וכל מיני פריחה כמו בחודש ניסן, פילי פלאות וכי ברכת האילנות. והבן אדם בא אליך ואומר, וואלה, איזה יום שחור. איך הוא רואה יום שחור? כי הוא קיבל איזה בשורה והמשקפיים שלו עכשיו שחורות, אפילו את השמש הוא רואה בתור שחורה. מה שהופך את המציאות, את מה שאתה רואה למציאות זה אתה, לא המציאות, המציאות לא מחליטה. אתה במוח מחליט איך לראות ומה לראות. האדם במוחו יכול למשוך לשיא הטוב גם בתוך שיא הרע, כמו אתה יכול לראות יהודים שהיו בתוך השואה, בתוך התופת, והם ראו את שיא הטוב, הם ראו את השם והם יכלו לרקוד שם. זה פטורף. רבי אלחנן וסרמן עליו ושלום, השם יקום דמו. בא לקובץ שיעורים. היה גאון עצום. אתם יודעים שהגרמנים ימח שמם ויאבד זכרם, ישחקו עצמותיהם בקבר. הרשעים הללו, באו אליהם, לו ולכל הישיבה שלו ולכל הבחורים, ואמרו להם להיכנס לבור ועם כיתה של יורים מלמעלה. זה היה יום שישי, אחר הצהריים, לקראת שבת. הוא אמר לתלמידים שלו, אתם יודעים מה אנחנו הולכים לזכות עכשיו למה שזכר רבי עקיבא. למות על קידוש השם. בואו נשיר! הם התחילו לשיר, לאחד או... אתם תראו, תראו לעצמכם, דורם מלמעלה אנשים מעליך, חס ושלום לא מעלינו, כן? עומדים לו מעל הראש. הוא יודע, עוד שנייה זה טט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 
לחנן וסרמן עם התלמידים שלו. הם מסוגל לשיר שקודשים אותו. כי בדעה שלו הוא רואה עכשיו את הכי טוב. רבי עקיבא, מתי יבוא? התלמידים אומרים לו, רבנו עד כאן. מה אתם נורמלים? זה משהו, הדבר הכי טוב שיכול לקרות לי אי פעם. כל ימי הייתי מצטער, מתי יבוא? מקרא זה לידי ואקיימנו. אתה יכול לראות מצד אחד את הגדולים והצדיקים כאן, אתה יכול לראות מצד שני. את אותם רשעים שכל הזמן מושכים למטה. הטומאה מושכת לכבדות, הטומאה מושכת לעצב, תומה מושכת לעצב, תראו ברחובות.
כל השירים שירי בכי. אפרת, אפרת, אפרניש, מתים, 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 קדיש, השכבה, רחם השם. כל השירים שלהם מוות, בכי. כמה שזמר בוכה יותר, יותר גדול. סיפרו פעם על עופר לוי בדיחה. עופר לוי, כל השירים שלו היו שירי עצב ודכדוך. אז הוא פעם, אמא שלו ראתה אותו בוכה בחדר, אומרת, למה אתה בוכה? אומר לה, לא, אני מתאמן, אני עושה חזרות למופע. בוכים! מה אתה בוכה? זה מושך, הרחוב מושך לדכדוך. היא עזבה אותו, אהבה נכזבת. אח שלי, אני שבור ורצוץ. ואיש בורה, הוא עזב אותה. חיים בעולם של דמיונות, בעולם של בלבולים. התורה אף פעם אין אהבה נכזבת בתורה, רבותיי, באהבה תשגה תמיד. דדיה ירבוך בכל עת. כך נאמר על התורה. התורה הילד אהבים ויעלת חן. מעלה חן על עומדיה. כל הזמן הוא שמח, מאושר. עץ חיים היא למחזיקים בה ודומכי המאושר. הוא כל חייו מתהלך באושר ושמחה. ודאי אני מדבר על אותו אחד שזכה באמת לגיטרה של תורה. לא אחד שהוא בכולל. בסדר, הוא בכולל. השאלה, הגוף בכולל, השאלה איפה הראש. השאלה אם הראש בכולל. הוא הישיבה. השאלה איפה הראש נמצא. הראש בישיבה של מטה או בישיבה של מעלה, זה עוד קושייה. זה עוד בעניין בפני עצמו. איפה הראש שלך מונח? אתה יכול לחוות דברים, וזה לא עושה לך רושם. אותה אדם יכול להיות בתוך ניסים ומופתים, ולהכחיש את המוחש. מה אעשה אותך? אנשים יכולים להודות בקריאת ים סוף ולהגיד לך, איך עזוב אותך? זה שקע ברומטרי, היה גאות, היה שפן. עד כדי כך להיות מטורף? התשובה היא כן. מה שאתה תחליט לראות, מה שאת תחליטי לראות, מה שאנחנו נחליט לראות, זה מה שאנחנו נראה. אין ראייה חד משמעית שכולם שופטים אותה באותו צורה. שתיים יראו אותו מציאות, זה שופט לי ימין, זה שופט לי שמאל. כל אחד מושך לכיוון אחר. במה זה תלוי? בהוויה שלו, במציאות שלו, באישיות שלו. מה הוא ייצב את עצמו בגיל קטן, ייצב את עצמו להיות מדוכה, אז הוא רואה את הכל רע. הוא ייצב את עצמו להיות שמח, אז הוא רואה הכל טוב. יש אנשים שהם פסימים, ויש אנשים שהם אופטימיים. הפסימי הזה, הכל שחור אצלו, הכל קודר, מה שלא תראה לו. ואילו האופטימי, גם במצב הכי נורא, אומר לך, תשמע, שלי ישר בקצה המנהרה. יבואו ימים טובים. איזה ימים טובים בראש שלך, הוא צועק לו הפסימי. אתה השתגע, אתה נראה לך. כן, אח שלי. שניים יכולים לראות נס, זה רואה נס, וזה רואה נס קפה. זה ממש ככה. וואי, איזה נס. איזה נס, אתה עם השטיות שלך, אני, זה פוקס. הוא שינה את המילה פוקס. מיסטר פוקס. הוא קרא לזה פוקס. והוא קרא לזה, וואלה, איזה קלף שיחק, ואיזה מזל, ואיזה... תכלס, שינית את המילה, כי לא רצית לקבל את הנס, כי הנס מהווה בשבילך איזה משהו שמזכיר דת, איזה משהו שמזכיר אלוקות, ואת זה אני לא רוצה. פרו, משה רבנו אומר לפרו, ואתה ועבדיך ידעתי כי טרם תיראון מפני אדוני אלוהים. אני יודע שכולכם, מה זה, טרם תיראון? מה? דם צפרדע, קינים, משוקעים. מה שמשה רבנו אומר זה בלדום. תח עיניהם מראות. רבותיי, האנשים האלה סתומים, אטומים וחתומים. הוא יחליט שאין אלוקים, והיא מה? וגם אם הוא יראה את הקדוש ברוך הוא 120, יגיד, פטה מורגנה. שמעתם מה אמרתי לכם? הוא יראה את הקדוש ברוך הוא, יגיד פטה מורגנה. שים אותו בגיהנום, יגיד זה תעתועים של אחרי המוות. חזל אומרים, לא אני. ישעים אפילו על פתחה של גיהנם אינם חוזרים בתשובה. שמעתם מה שזה? הוא יראה פתחה של גיהנם, הוא רואה את אלוה, הוא רואה את החברים שלו בפנים. אומר, בטח עושים שם עכשיו על האש, חבל על הזמן. כן, עושים על האש, אותך. עושים על האש, אותך ואת החברים. אני אספר לכם סיפור. סיפור מהתנ"ך, ששם מסופר סיפור שאתם מכירים אותו בטח, על חייל בית האלי. חייל הלך ועבר על גזרת יהושע. אתם יודעים שיהושע נכנס לארץ ישראל, עברו את הירדן, נכנסו לארץ ישראל, כבשו את יריחו ראשונה. יריחו הייתה הראשונה בסדר, ואחרי זה היה העי, לכן על זה הדרך 31 מלחמות היה. 31 מלחים היה צריך לכבוש. נכנסים לארץ ישראל, עוברים את הירדן, היה להם נס גדול, אתם יודעים, במעבר הירדן, פילי פלאות,
יהושע קודם כל לפני כניסתם לירדן, תראו מה שחזל אומרים, לקח את כל עם ישראל והכניס אותם בין שני בדי הארון. 3.5-4 מיליון איש, הבדים של הארון. אתם יודעים מה זה בדי הארון? ארון, ארון הברית, שיש בפנים לוחות ושברי לוחות, יש שם שני בדים, שני מקלות שעוברים מצד לצד, שבזה מרימים את הארון. ועשית הארון עצי שיטים. אמה וחצי אורכו, אמה וחצי רוחבו ואמה וחצי קומתו. כמה זה אמה וחצי? אולי תעזרו לי. 48 סנטימטר זה אמה, בעוד 24, כמה הגענו? 72 סנטימטר, יהושע מכניס בתוך 72 סנטימטר, 4 מיליון אנשים. רצה להראות להם שאצל הקדוש ברוך הוא אין גדלים, אין כלום, שתקלו. היה דין, יש דבר כזה, מה אתה מסתלבט? אנשים לא מאמינים? כתוב! אז כתוב! שמע מעידך קשקוש, שנראה כקשקוש, הוא אמיתי. מה אומר המדע? המדע אומר שכל החומר הקיים מבחינה אטומית בגלובוס, אתם יודעים, כל מה שאנחנו רואים זל, שלם, זה אשליה. אשליה אופטית, כי באמת אין דבר, אין דבר מושלם בטבע, זה הכל ניוטונים, פרוטונים, הכל זז. אוקיי. אז המדענים אמרו, מישהו יכול לחלוק על זה? בא המדען ואומר לך, תראה, כל החומר שיש בגלובוס, כל הגלובוס שאתה רואה, נכנס כל כולו בתור קופסא גפרורים. אחי הדין, כזה קטן, כל נכנס פה. מה, זה מדע, זה מדעי, אחי. אנשים עושים ככה. רשמי, זה מדעי. ומה אומר רבי אליעזר המודעי? לא המדעי. מה אומרת התורה? שני בדי אהרון, כל כלל ישראל נכנסו שתיים, קרוב לארבע מיליון איש. איך? כתוב שהקדוש ברוך הוא קיפל תחת הראש של יעקב אבינו שהוא שכב שם והשכב במקום ההוא, קיפל את כל ארץ ישראל מתחת מראשותיו. איך זה יכול להיות? בוא'נה, זה מדעי. אם את הגלובוס אפשר לקפל בקופסת גפרורים, מה זה לשים רק את ארץ ישראל מתחת לראש של יעקב אבינו? אז אנשים מקשים קושיות. זה לא מדעי, זה תורני. זה אלוקי. אוקיי. עוברים את הירדן. איך עוברים את הירדן? אתם יודעים, רגלי הכהנים נגעו במים, הם החזיקו את ארון הברית. איך שכפות רגלי הכהנים נגעו במים? הירדן. מתי זה היה? באיזה חודש הם עברו את הירדן? ניסן. ניסן זה אחרי החורף. הירדן הכי מפוצץ מים. שוצף, קוצף. איך שרגלו הכהנים עמדו במים? המים פה. זאת אומרת, איפה שהרגליים שלהם נגעו, המים פה נעצרו, והמים ממשיכים לזרום, לא נעצרים. ועולים כיפין על גבי כיפין. במקום להמשיך, הם עולים למעלה. יש בגמרא דעות שזה עלה גבהים 100 מטר, 200 מטר, רואו את זה מכל העולם. ופה המים שהיו המשיכו לנסוע, ופה נהיה יבש. עם ישראל כולם עוברים לצד השני. כולם עברו. מי נשאר פה בצד הזה? הכהנים עם הרגליים במים כדי לעצור את המים. נו, מה עכשיו? אומר הקדוש ברוך הוא למשה, צווה את הכהנים שיחזרו אחורה, כשהמים יחזרו. הכהנים חזרו אחורה, מכה אחת, כל הערימה הזאת שהתווספה. תעשו חשבון כמה זמן לוקח ל-4, 3.5, 4 מיליון איש לעבור בירדן עם ילדים, עם גמלים, עם סוסים. לוקח כמה שעות, כן? ודאי, מיליונים. עוברי? ואיזה גובה נהיו המים, ופתאום מכה אחת, וואו, אימאלה. כל עם ישראל בצד הזה, הכהנים פה. כולם שואלים את עצמם, אלא מי מפקיר אח בשטח? מי עוזב פצוע בקרב? בזכותם נפתח לנו המים, ומה איתם? איך הם יעברו? איך הם יעברו? בזכותם אתם עברתם, בזכות מה שהם החזיקו את ארון האלוקים, עליהם אתם שואלים איך יעברו? אנשים שואלים איך בחור ישיבה יסתדר? איך אתה מסתדר? זה שבחור ישיבה יסתדר עובד את השם, בטוח שהוא יסתדר, השם עוזר לו, מחזיק בארון האלוקים. מה קרה? הם חזרו אחורה, ואז מה קרה? אהרון נושא את נושאיו. אהרון עלה באוויר, הרים את הכהנים איתו, כמו חללית, עלה מעל המים, ונחת בצד השני. השתבח שם עולד. יאה! איזה מחזה! והכהנים מסתכלים על כולם, מסתכלו אותנו, עברתם, חשבת אנחנו מאחורה? אנחנו באנו עם חללית! השתבח שם עולד, אהרון נושא את נושאיו. אהרון נושא את נושאיו. וזה כל אחד צריך לדעת שהתורה מרימה את צריכים למחזיקים בבדומכי המושר. התורה מרימה את האדם. הוא מגדלה תומר, הוא ממתו על כל המעשים. אז זה באמת, כך היה. עברו את הירדן. והנה רבותיי יהושע, כשעוברים את הירדן, מתחיל לכבוש את יריחו.
איך כבשו את יריחו, כולכם יודעים, כל שכם מצווה אותו, להקיף את יריחו כל יום פעם אחת, עם אהרון האלוקים, ביחד עם הכהנים, שופרות היבילים וכו'. טוב, בסדר גמור, מצוין. כל יום פעם אחת, בשופרות, ועוד פעם, עוד יום פעם אחת, עד שביום השביעי, 7 פעמים הקיפו את העיר. וככה נפלה חומת יריחו. איזה יום זה יום השביעי? שבת. התחילו ביום ראשון, יום השביעי זה היה שבת. מה עשה יהושע? לא על דעתו של הקדוש ברוך הוא מדעתו, הוא עשה את זה, כשהוא אמר לו למה עשית את זה, הוא לא עשה מדעתו. אמר, כל מה שהיה ביריחו, אסור לגעת בכלום, אני עושה את זה חרם. חרם אסור לגעת. למה? בגלל שזה שבת, וזה נעשה בשבת, כיוון שזה נעשה בשבת, לא רוצה ליהנות משבת, אסור לגעת ביריחו. לא לקחת כלום, הכל חרם. ויהושע אומר שאסור גם לבנות את יריחו לעולם. יהושע אומר, תדעו לכם, ארור האיש אשר יבנה את יריחו. קלל אותו. הוא אומר, מי שיבנה את יריחו, בבחורו ייסדנה, בבחורו ייסדנה ובצעירו יציב דלתיה. שהוא יתחיל לבנות את יריחו, הבן שלו הגדול ימות, שהוא יסיים את הבן האחרון, את הבנייה של יריחו, הבן שלו האחרון ימות. בהתחלה ימות הבן הראשון בר מינן, בסוף הבן האחרון. אני יעיז לעבור על גזרת יהושע. טוב, מה שקורה זה, רבותיי, בא בן אדם שקוראים לו חיאל, ומחליט שהוא בונה את יריחו. אמרו, תגיד, אתה השתגעת, מה אתה מחפש צרות? מגרד לך הגוף? אתה רוצה שהבנים שלך ימותו? עזב אותך, נו. אתה מאמין בדברים האלה? הוא החליט לא להאמין. הוא החליט לא לראות. הוא בנה, התחיל לבנות, הבן שלו הבכור מת. כל פעם עוד שלב היה מת עוד בן. כשהוא הציב את הדלתות, מת הבן שלו האחרון שקראו לו סגוב. שם ירחם. הוא יושב 7, ואליהו הנביא מגיע לנחם, ואחיו, מה אומר לאליהו? בטח אתה חושב, תראו מה זה, בטח אתה חושב שזה בגלל הקללה של יהושע. מה? מה זה בטח? אתה לא רואה בעיניים שלך? עזוב אותך, נו. מה זה עזוב אותך? מה, אתה לא רואה? עזוב אותך. למה עזוב אותך? אמר לו, תגיד לי, מי יותר גדול, משה או יהושע? אמר לו, ודאי משה. אמר לו, תגיד לי, קלילת הרב לא התקיימה, קלילת התלמיד התקיימה? הרי הרב משה מה אמר, ישמרו לכם פן יפתה לבחים וסרטים ועבדיהם, עד וסחרה ועצר ולא יהיה וכו'. נכון? שאם עובדים עבודה זרה, בר מינן אין גשם. אמר לו, תגיד לי, אתה ראית פעם שיש עבודה זרה יותר מהדור הזה? כך אומר לו אחיו. אחיו אומר לו על עצמו, שהוא אחיו הולך לעבודה זרה, הוא צריך להרים את הבגדים שהמים לא יפריעו לו, הג'לבי אומרים אותה שהמים לא יפריעו לו ללכת לעבודה זרה. אז אתה אומר לי שהקללה של יהושע התקיימה? אם שלא משהו התקיימה גם שהוא התקיימה, אז איך זה קרה? שבדיוק פוקס! מה? רבותיי, אתם שומעים? אחיו זה בן אדם לא פשוט. פוקס, זה לא קשור לקללה בכלל. אבל זה בדיוק... עזוב, יש פוקסים בעולם. אליהו כועס. ואליהו גוזר טל ומטר שלא יהיה כי מפי דברי. ורבותיי, אני ממשיך הלאה. אני אדלג על כל זה רק רגע, כי זה באמת גונב לי זמן ממה שאני כן רוצה להגיע אליו. ורבותיי, כשאליהו הנביא חוזר ופוגש את אחאב, ואחאב אומר לו, אתה זוכר ישראל. שמעתם מי אוכר ישראל? אחאב אומר לאליהו, אתה אוכר ישראל. כמו שנורים היום, עולם הפוך. מי האוכר ישראל? זה הדתי. אנחנו אוכרי ישראל. איפה הכתבה שהייתה פה? מי לקח לי אותה? איפה הכתבה שהייתה פה? תסתכל פה איזה נייר עם... לא, לא, כתבה, נייר שחור ולבן. איפה אושרי? אני אינם פתאום. הוא אוכר ישראל, אתם מבינים? אליהו אומר לו, אני אוכר ישראל. אתה ובית אביך אתם אוכרי ישראל. שהבאתם לעם, אתה אומר לי שאני אוכר ישראל בגלל שגזרתי שלא יהיה מטר? לפי המעשים שלכם לא מגיע מטר. מי שאחר את ישראל זה אתה שהבאת עבודה זרה. טוב, בסדר. רבותיי, אליהו הנביא אומר לאחיו, תשמע, אתה רוצה לגמור את כל הסיפור הזה, את כל הסרט הזה, את כל המלחמה הזאת של כן ולא, של לעבוד את השם, לא לעבוד את השם, בעל, בר מינן עבודה זרה, או להבדיל בורא עולם. אומר לו כן, אומר לו, בוא נעשה כבר סדר בכל הבלגן הזה. בוא נעשה סדר.
מה הסדר? נלך להר הכרמל, נבנה שם שני מזבחות, אני אביא פר ואתם תביאו פר, ומי שיצליח להקריב קורבן וירד אש מן השמיים, זה האלוהים. אם הבעל יוריד אש, וואלה, זה האלוהים. ואם הבעל לא יוריד אש, ואני אצליח להוריד אש במזבח השם, אז השם הוא האלוקים. אז זה נוכיח לכולם. כן? עוכר ישראל, אתם מבינים? הוא קורא לו עוכר ישראל. אותו אדם שמנסה להקים את עם ישראל ולהחזיר אותם הביתה, ומנסה להראות לכולם את מלכות השם, הוא עוכר ישראל. אבל אותו אחד שהביא את הצרות בעבירות שלו, הוא לא עוכר ישראל. מי שעוכר ישראל זה הדתיים, זה אלה שעוסקים בתורה, זה הבטלנים האלה, הם עוכרי ישראל. אני לא אומר לכם שאין לי השגות. אני לא אומר לכם שאין לי השגות על ההתנהלות של החרדים בתקופה האחרונה, שיש כאלה שמבישים את ריחנו ואת ריח התורה בעיני ההמונים, וזה נורא והיום, שהולכים נגד החוק ומסכנים אחרים ועושים אירועים גדולים ועושים חילול השם נורא והיום. ואני אומר לכם שזה דבר נורא, וזה לא התנהגות של אנשים שעובדים את השם, זה בושה וכלימה. זה בושה. הם גורמים לכולם לשנוא אותנו בגלל השטויות שהם עושים. הם מסכנים אחרים, גורמים למוות. אותה התקופה שלנו מטורפת ומסוכנת, מה שקורה בחוץ זה נורא והיום. אבל לא נמעיד שכאלה כאילו רק החרדים. גם אצל החילונים לא חסר להם בכלל, בכל הסגרים הקודמים וכולי, בים, באוויר וביבשה. שעושים חתונות, שעושים מסיבות. לפני כמה זמן הייתה מסיבה בתל אביב, באמצע הסגר, הייתה מסיבת אוזניות. אתם יודעים מה זה מסיבת אוזניות? בשביל שהשוטרים לא ישמעו אותם, עושים לכולם אוזניות, יש די-ג'יי, והם רוקדים, ואף אחד לא שומע. אחלה פטנט, שמעתם? 100-150 נערים. חרדי חצילם אותם מלמעלה, והפיץ את זה. אתם יודעים מה שלחו לו החילונים? איפה אתה גר? נבוא לך, אנחנו חכים לך מתחת הבית עם לא. נרסק אותך, איך אתה מוציא דבר כזה? זאת אומרת שלהם מותר לעשות הכל, ואצלנו אם מישהו עשה טעות, אז לא רק שאותו אחד רק חייב מיטה, אלא כל הציבור החרדי חייב מיטה. אני רוצה להקריא לכם איזה משהו, שתבינו רק על איזה רמות השטן אנחנו אוחזים. תבינו על מה מדובר. יש כתבה בעיתון הארץ, כך שלחו לי, החרדים הביסו את מדינת ישראל בלא תנאי. הם חלק מהמדינה, ולכן פגיעתם רעה ומכאיבה במיוחד. לו היה מרחף מעל עם ישראל איום חיצוני אסטרטגי בסדר גודל של החרדים, הוא היה מטופל בכל דרך אפשרית. שמעתם, אנחנו איום אסטרטגי. כך כותב היום אורי משגב. הקדוש ברוך הוא משגב לדח. אורי משגב. במאמר דעה בעיתון הארץ תחת הכותרת איפה השמאל שיצית אינתיפאדה חילונית. שמעו את המילים. הסתה מטורפת. הנה הסיפור שלכם טמבלים, כך הוא כותב, שמעו את המילים, הוא כותב לחילונים. הנה הסיפור שלכם טמבלים, הוא פונה לחילונים. החרדים הורסים ומביסים את המדינה, מי שיצית פה אינתיפאדה חילונית יהפך לכוכב העליון. שמעתם, הוא מודד לזה. הם מסוכנים כיום להווה ולעתיד של ישראל יותר מהטילים של חיזבאללה ומהגרעין האיראני. שמעתם עד כמה אנחנו מסוכנים? שלא תתפוצצו ברחובות, חבר'ה. נזקים... נזקה מוחשי ויומיומי, לא פוטנציאלי. החרדים מסוכנים כיום להווה ולעתיד ישראל יותר מהטילים של חיזבאללה, מהגרעין האיראני. משגב מוסיף כי הקורונה כטבעם של משברים דרמטיים חשפה את האמת. החרדים הם אדוני הארץ. ישראל מוקת קורונה בעיקר בגללם. גם איזה גאוויר בגללנו. רק הסגר של החילונים. הסגר של החילונים, שמעתם? הם כל שבת הם פוצצים את הים, והסגר שלהם, אנחנו היינו בחוץ להתפעלים בית כנסת. בירושלים, בני ברק, ביתר עילית, מודיעין עילית, ממילא לא אוכפים אותו, ותחלואה משתוללת בשרשרת הקורונה, וחרדים שווים להיות חלק מהמדינה רק כשהם נזקקים לטיפול רפואי. שמעתם? מתי אתה חלק מהמדינה של טיפול רפואי? הוא מציע שלא ייתנו להם טיפול רפואי, שפשוט... הביטוי המושלם לאותה קנייה, קריאה, היא כמובן האקט שבו התחנן השבוע ראש הממשלה לפני נכד של רב ישיש. הוא מדבר על הרב קניאבסקי. בבקשה שהסבא יורה למאמיניו לקיים את חוקי המדינה, הנכד הבטיח להחזיר תשובה. תראה איזה דרמטי הוא עושה את זה. עוד ממשגב. ישראל נמנעה מהטלת סגרים דיפרנציאליים והפעלה מלאה של תוכניות הרמזור רק בגלל אימת החרדים.
בחצי השנה החולפת הם כמובן היו הראשונים שקיבלו שוב ושוב תוספות תקציביות של מאות מיליוני שקל. לא יודע, לא ראיתי אותם. לא ראיתי. לישיבות ולמוסדות החינוך שימשיכו לפעול בלא הפרעה. החילונים מרוסקים והם מתודלקים. תראו מה זה. ממש, הוא נראה לי אחד מהחרדומים של פרוזה. דרכם, בטלנותם, אומנותם. שמעתם? בטלנותם, אומנותם. המקיימת מערכת חינוך אוטונומית שמנציחה בערות ועוני לדורות. אנחנו משקיפים בערות. תגיד לי. בוא שב מולי אח שלי, בוא. לא שאני מתגאה, שב מולי אם אני לא עושה לך קציצות לשבת. רבותיי, בכל דור ודור קמים עלינו לחלותינו, וזה הרבה פעמים מתוכנו. מתוכנו, מה לעשות? גם מתוכנו. אבל צריכים לדעת דבר אחד. רבותיי, חיאל, עכשיו בא בחוט יקימו. מזבח אחד לשם, מזבח אחד לבעל. ואליהו הנביא אומר להם, אתם תיקחו את הפר, ואתם תקימו מזבח, ואני אקח פר ונקים מזבח, ומי שירד לו יש מן השמיים, זה האלוהים. נביא הבעל, הרי אין להם אפילו אהבה אמינה הכי קטנה בעולם, שבאמת ירד להם יש מן השמיים, כי יודעים שהבעל זה נעל, זה שטויות. הרי גם העובדים מבינים שזה שטויות. אז מה הם עושים? מחפשים רעיון יצירתי. מה הרעיון היצירתי שלהם? הם הולכים ומביאים בן אדם שהוא יישב מתחת למזבח, עושים במזבח, מתחת למזבח כזה חדרון, וכשאנחנו נצעק הבעל עננו, אתה תדליק עם המצית את האש, ואז הנה ירדה אש מהשמיים. מי נבחר למערכת הזאת, תארו לעצמכם, לא אחר מאשר? אותו חייל, שמתו לו הילדים בגזרת יהושע, הוא לוקח את התפקיד. תגיד לי, אתה השתגעת? רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה, מה קרה לאיש הזה? איך? אגב, אתה ראית מה קרה לך? רק מה, הוא אמר שזה לא מזה. עכשיו, כדי להוכיח לעצמו גם שזה לא מזה, הוא חייב לשבור את המצפון שלו. למה, מה, יש אלוקים? אני חייב להילחם בזה ולהראות שאני לא מאמין בזה עד הסוף, ואני אדליק את האש. אוקיי. נביא הבעל באים מאושרים, הם יודעים שורדת להם אש מן השמיים, מהשמיים של חיאל, והם צועקים, הבעל עננו! מה עם המטומטם הזה? הוא לא מדליק את האש, משהו נדפק אצלו. שהלך הקדוש ברוך הוא נחש, הקיש אותו, לקח אותו, מת. חיאל מת מתחת למזבח. הבעל עננו! התחילו לרעוד במזבח, הבעל עננו, המטומטם, אתה לא מבין, אתה הבעל, נו. תענה, תדליק את האש. מה אין לך? זרוק לו מצית, אח שלי, זרוק לו מצית. זרוק לו גפורי. אולי הוא מעשן שם הטמבל הזה, הוא עסוק בסיגריה. אבל עננו! אבל עננו! אבל עננו! אבל עננו! קדחת. עד הצהריים היו צועקים ומתגודדים כמשפטם, חותכים לעצמם את הבשר. אליהו הנביא מסתלבט עליהם, אומרים להם, תראו, אולי הבעל הלך לשירותים? אולי יש לו שלשול? אולי קיבל כאבי בטן? אולי הוא נרדם? אולי יש לו איזו שיחה דחופה שאין לו זמן להתעסק איתכם? והוא מסתלבט עליהם עד הצהריים. והיא בעלות המנחה, אליהו אומר להם, חבר'ה, גמרתם את הסרט שלכם, קשקוש. עכשיו הגיע העת להראות משהו רציני. אליהו מרים ידיים ועיניים למעלה ואומר, ריבונו של עולם, ענני השם, ענני. חז"ל אומרים, למה אמר ענני? ענני שתרד את מי מן השמיים. שימו לב מה זה ענני השני. תראו איזה פחד. ענני שלא יאמרו מעשה כשפים הם. שמעתם? אליהו עדיין מפחד שאפילו שיראו אש יורדת מהשמיים, לא בחייך, אתה לא מחשף. ומביא הבעל, לא מחשפים. למה לא אצלי, לא הצליחו. אין תירוצים, רבותיי, למשוגעים. אין תירוצים. אני מתחנן אליך. תעזור לי שלא יגידו שזה מעשה כשפים. יורדת אש מהשמיים ואוכלת את המזבח. זאת אומרת, את הקורבן. אליהו לפני זה מילא שם, הוא עשה תעלה מסביב ומילא אותה מים. איך הוא מילא מים? שואלים חז"ל. איך הוא מילא מים? מאיפה הוא יביא מים? אתה מצא בהר הכרמל, איפה הוא יביא מים? וזה היה שם תעלה שהייתה מכילה כמות אדירה של מים. מאות ליטרים. איך? אומרים חז"ל, איך התמלא עליה מים? כתוב בפסוק, פה אלישע בן שפט אשר יצק מים על ידי אליהו. מכאן למדו חז"ל שגדול שימושה יותר מלימודה. לא כתוב פה אלישע בן שפט שלמד אצל אליהו, התלמידו של אליהו. כתוב שיצק מים על ידי אליהו, מכאן לומדים שימושה יותר מלימודה. מתי הוא יצק מים על יד אליהו? פה. אליהו אומר לאלישע, תשמע, צריך למלות פה מים בתעלה, איך נמלא? אני שם את הידיים שלי בתוך הנער, בתוך התעלה, קח את הספל הזה, שפוך על הידיים שלי ותראה מה יקרה. אליהו שם את הידיים, רבותיי, הוא שופך, והידיים של אליהו נהיו כמו
כמו מפל. נשפך מים בלי הפסקה, מתמלא את התעלה. זה בלבד היה מספיק אולי להעזיר אנשים בתשובה, אבל זה לא עזור. שירדה האש, לקחה גם את המים, הכל נתנקע, וכולם קראו על ברכיהם וצעקו, השם הוא אלוהים, השם הוא אלוהים. רבותיי, הנה לנו מציאות של אדם המנסה להתכחש למציאות העומדת לפניו. חייל, אחיו, אותו אחד שיכול לראות אותך כאוכר ישראל, שהוא בעצמו אוכר ישראל הגדול ביותר. כמו המשגב לדח הזה. כן? האוכרי ישראל הכי גדולים מצביעים עלינו כאוכרי ישראל. אותם אנשים שמוסרים את נפשם ואת חייהם למען הכלל, הם האוכרי ישראל, ואותם אלה שאוכלים את כל הסולת והשמן של מדינת ישראל, בולעים, אני לא יודע כמה כסף הם מקבלים בעיתון שלהם, איזה מספרים של כסף הם מרוויחים שם. והם עושים הון ממה? מלצחוק על אנשים ומליצור פרובוקציות וליצור מלחמת אחים. על זה הוא מקבל כסף. אתם מבינים איזה בושה, תעודת עניות. תעודת עניות. וזה רבותיי אני אומר. פרעה רואה מכות, החרטומים רואים מכות. הטרם תדע כי אבדה מצרים? תגיד לי, אתה משוגע? די, עצור. בואי נה, מכת בכורות. ומה כתוב רבותיי מפחיד? הירא דבר השם הניס. במכת ברד, פרשה הזאת יש לנו שלוש מכות. בור אשר גבימת ריאה, שלוש. ב' זה שתיים, א' זה אחד, בוא. שלוש, שלוש מכות, הרבה חושך, מכת בכורות. מכה לפני חושך, מה הייתה ברד? מה הייתה במכת ברד? משה רבנו, אתם ראיתם דבר כזה, זה מזכיר לי, שמשה רבנו מה שעשה זה מזכיר לי את עם ישראל. קצת, את הימים שלנו. לפני שהיו מורידים פצצות על עזה, אומרים להם, אנחנו עוד מעט מורידים פצצות. מגלים להם וכולם ברוחים. משה רבנו אומר להם, חבר'ה, פרעה, תקשיב, עוד מעט ירד ברד, וזה הולך לחסל לך את כל המקנה שנשאר בשדה, ולפרק לך את העצים, שמע לי, ואתה שלח העז את מקנך אשר בשדה. תאסוף אותם, תכניס אותם לבתים. מי שיהיה בבית לא ימות. מה אתה מגלה לו? שיהרגו לו. לא, שיבין. מה, כמה אנשים לפי דעתכם מתוך מצרים שראו את כל המכות, הכניסו הבית את הצון. אתם יודעים מה קורה חזל? מכל המצרים, בכל מצרים רק אחד הכניס. מה כתוב בפסוק? הירא, לא כתוב היראים, הירא את דבר השם הניס את מקנהו. אומרים חזל, מי זה הירא? זה היה איוב. רק הוא. כולם השאירו בחוץ. אבל ראיתם! לא ראינו כלום. מי שמשוגע והחליט לתפוס את המוח, יישאר מרובע כל החיים שלו. על פתחה של גיהנם הוא לא ישתנה. אתה לא מבין את זה? קחו עוד דוגמה. אתם מבינים על מה אני אדבר איתכם? זאת אומרת, רואים עיני עינק. בוא הנה, הבן אדם כבר יש לו ביד. קבלות. דם, היה. צפרדיה, היה. משהו אמר בול, כינים, ערוב, דבר, שחיד. שש מכות היה בלדום. למה אתה לא מכניס הביתה? נכון לך שאני אעשה חשבון לדוס הזה? בוא'נה, אבל משהו אמר התקרה, תגיד, אתה משוגע לגמרי. לא אכפת לי, אני לא אתן לו לשלוט עליי. אתם מבינים את העקימות הזאת? עזבו את זה, בואו נלך רבותיי קצת יותר רחוק. יש שיר שהילדים שרים בתלמוד תורה לפני פסח. פרו עם פיג'אמה באמצע הלילה, פרו עם פיג'אמה באמצע הלילה, פרו עם פיג'אמה באמצע הלילה, אוי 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 אוי. מה זה? מה זה השיר הזה? פרעו, כשראה את משה ואת אהרון מכה אחת לפני בכורות, במכת חושך, אמר להם, אני מזהיר אתכם. אם עוד פעם אחת אתם באים לפה, אני הורג אתכם. לא רוצה לראות אתכם יותר. הבריח אותם, והגירש אותם. משה רבנו אומר לו, וואלה, אתה יודע מה? אתה לא תראה אותנו יותר. כמו שאמרת. רבותיי, מכת בכורות. כה אמר השם, בחצי הלילה. אני יוצא בתוך מצרים והכיתי כל בכור. בארץ מצרים, מבכור השבי, ועד בכור בית אבו, ועד בכור הבהמה, הכל אני מחסה. משה רבנו מודיע, פרעה עצמו בכור, ויש לו בן בכור. מה דעתכם? הוא ראה כבר 9 מכות? כל מה שמשה רבנו אמר, בלדון. נו, מה דעתכם? פה הוא יפחד אולי? אתה בכור. יודעים מה כתוב בפסוק? ויקום פרעה לילה. אומרים חז"ל, מה זה ויקום פרעה לילה? ותהי צעקה גדולה בכל ארץ מצרים, כי אין בית אשר אין שם מת. ויקום פרעה...
אומרים חזל, מה זה והכפרו? מלמד שהלך לישון. אומרת, הוא הלך לישון והוא נרדם. הוא יודע שבשעת חצות לילה, לא משנה איזה שעה הייתה אז חצות, 10:45, הוא יודע שבחצות יש את המכה הזאת והוא נרדם. רבותיי, ממה עשוי הבלוק הזה? זה מחומר טיטניום, ממה הוא עשוי הדבר הזה? רבותיי, שתבינו שזה כנגד זה ברא אלוקים, כמו שצדיק אוחז באמונתו, גם אם תכתוש אותו, דעו לכם, הרשע אוחז בשטויות שלו, גם אם תכתוש את האוויל במחתה, שאומר שלמה המלך, לא תסור רבלתו ממנו, הוא נשאר מהבול. הוא הולך לישון. למה הוא מתעורר? היה רעש. מה זה הצעקות האלה? פה מישהו החליט לצעוק. שוגע, כולם מתים פה. אין בית שאין שם מת. למה אין בית שאין שם מת? כי לקחו להם כמה גם. המצרי בא ליהודי, אומר לו, וואלה, משהו שרבנו אמר, נהיה כסתו, וקחת בן הבכור שלי שיהיה אצלך בבית. אתם יש לכם על הדם, על המזוזות, לא ייכנס למשחית. היהודי אומר לו, למה? לא תפדל, תביא אותו. אבל אותו מצרי איבד שתיים. כי כשהמשחית בא לבית של המצרי וראה שאין שם בן בכור, לקח את הגדול. ולבית של היהודי נכנס הקדוש ברוך הוא וראה יש שם, בכור, לקח אותו. אז הם הפסידו שתיים. בקיצור, מלא מתים. פרעה מתחיל לחפש את משה ואהרון. איפה הם? אומר המדרש, הם לא עונים לו. אתה אמרת שאתה לא רוצה לראות את הפנים שלנו. ככה זה יהיה. משה! אהרון! איפה אתם? הוא פחד כבר, זהו, זה חף על הרוחו. זהו. איפה אתם? עכשיו, הם לא עונים לו, אומר המדרש. לא עונים לו. הילדים של עם ישראל באותו לילה, כולם היו בחוץ. למה? ליל הסדר היה כולו אור. הלילה שיציאת מצרים היה כולו אור, לא היה חושך. אז הילדים היו ברחובות משחקים. ילדים, אתם יודעים איפה משה ואהרון, ככה פרעה עם פיג'מה, אומר להם. אז הוא אומר לו, שמה, מסתלבטים עליו. שמה, שמה, שמה. והוא צועק, צועק. עד שמשה ואהרון ראו שהוא כבר הרבה זמן מסתובב, צועק. אמרו, זהו, היה בזה שיעור ברכה אחרונה, אפשר לצאת. יצאו החוצה, הבנתם מה אני קורא לכם? אתה אמרת שאתה לא רוצה לראות אותנו. בואו. מה עכשיו? קומו צאו מתוך עמי. גם אתם, גם בני ישראל, הכל קחו, וברכתם גם אותי. קרים את המעבולים האלה? תברך גם אותי, תברך גם אותי. הוא פתאום רוצה שיברכו אותו המעבול הזה. מה הולך כאן? רבותיי, שתבינו, רשעים על פתחה של גיהנם לא חוזרים בתשובה. אם חשבתם שפה זה נגמר, לכאורה מי ששומע את זה עכשיו, זהו נגמר, הוא שחרר אותם. מה קרה אחרי 3 ימים? ויהי בשלח פרעה את העם, ולא נחם אלוקים דרך ארץ פלשתים כי קרובו, כי אמר אלוהים פן ינחם העם באותה מלחמה שהיה במצרימה, ויסב אלוקים. מה כתוב שם? וישמע פרעה כי ברח העם. ברח העם. הוא לוקח 600 רכב בחור ושלישים על כולו, והוא הולך לרדוף. הוא אומר, טומטם, לא ראית מה? מגרד לך הגוף עד כדי כך, יעני לא מספיק. כל המסד שעשו לך, אתה רוצה שגם יוצאו לך את האיברים החוצה? לאן אתה הולך? לא, אני אקרא אותם. איך תקרא אותם? השם איתם. אל תדאג, אני אסתדר איתו. רבותיי, הוא רודף. הוא רואה שהים נפתח. הענני כבוד מחזירים על המצרים את הבליסטראות שהם יורים על ישראל. יותר מזה, יורה חץ, הענן לוקח את החץ, סובב אותו, מחזיר אותו על המצרים. אתה רואה כאלה דברים, די, ראית, ברח הביתה. רבותיי, על פתחה של גיהנום לא חוזר. לא, אני אקרא אותם. נפתח הים, עם ישראל עוברים. מה עושה פרעה? הוא רודף אחריהם בתוך הים. רבותיי, עד כדי כך מטומטם, אתה רואה ים נפתח? זהו, תשמע, זה סוף העולם. בואי נה, ים נפתח להם, תסתכל מה הולך כאן. יו, אני לא מתעסק איתם, אני חוזר הביתה. הוא רודף אחריהם, כאילו לא קרה כלום. הוא רודף מטומטם. רגע, אתה רציני? מה הולך כאן, רבותיי? מה הולך פה? שמישהו יגלה לי, מה הולך כאן בתוך מוחות בני האדם? אתם יודעים מה התשובה? כבד לב פרעה. הלב שלו נהיה כבד. אתם יודעים מה זה כבד לב פרעה? המדרש אומר, תשמעו סיפור. המדרש אומר, משל למה הדבר דומה? פעם האריה היה יושב ביער וקיבץ את כל העוזרים שלו, כל השרים, ויושב איתם לטקס עצה, אומר להם, חבר'ה, ביער שלנו נהיה מצב נורא והיום, קטסטרופלי, אין כסף. אין כסף, הממלכה קורסת. השועל אומר למלך, אדוני המלך, השועל לפיקח, הוא היועץ, אומר אדוני המלך, יש לי עצה. אומר לו, מה עצה? אומר אדוני המלך, נעשה מכיס. אומר לו, איפה? אומר לו, פה, אתה יודע, יש גשר? כל מי שיעבור, חבור, שור, שא, עד מי שא ועד גמל,
חיים שיניים ישלם. מי שעובר ישלם. ככה יהיה כסף. או, חזק וברוך. אבל מי ישמור על הכסף? ניתן לחתול לשמור על החלב, בטח כל אחד שניתן לו לשמור על הכסף. יגנוב אותו. אמר לו, גם על זה יש לי תשובה. יש לנו פה חמור. חמור זה טמבל. אין לו יותר מדי שכל. הוא ישמור על על הכסף, הוא יהיה במחס, הוא יעמוד שם, והוא בטוח לא יגנוב. אמר המלך, בואי נשועה לי, קור! אין עליך. חזק וברוך, נצא לדרך. אמרו ועשו. שמו מחס, והחמור עושה, כל מי שעובר עושה לו, שלם. שלם ישלם, מביא את הבערה. אבא שלו עובר, לוקח לו כסף. אמא שלו לוקח, לא רואה בעיניי. מביא למלך קופות, קופות, קופות מפוצצות של כסף. המלך אומר, וואלה, זה אחלה חמור. אחלה שועל יש לי. הקופה של האוצר מתמלאת ומתמלאת. יום אחד המלך, בעצמו אריה, מחליט שהוא צריך ככה ללכת לנשום אוויר. עבר על הגשר. החמור עושה לו, לא, אין זוז. אני לא חילק ולא בילק ידען. אני לא יודע כלום. מי עובר פה משלם? מלך, למך. רוצה לעבור שלם. אריה אומר לו, שמע, כדאי לך לזוז. למה אתה מתחיל לעצבן אותי? זוז! איזה מטומטם זה. המלך פה, הוא צועק, אמר לו, אני אפרק אותך. לא תעשה מה שאתה רוצה, אני נאמן לתפקיד. אמר לו, אבל אני מיניתי אותך, טיפל. לא מעניין. אריה התעצבן, נתן שאגב, בום, נתן לו אחד על הצוואר שלו, שבר לו את המפרקת. ואריה כולו כועס, איזה חמור זה, חמור חמורותיים, חוצפן! קרא לשועל, אומר לו, שועל! מה קרה, אדוני המלך? אתה ראית את החצוף הזה? כן, חוצפן, מגיע לו שהרגת אותו. תקשיב טוב, אני עצבני, והמלך קם בחמתו מגינת ביתן המלך, אני הולך לישום אוויר, בינתיים תפתח את החמור, תכין לי את כל הנתחים, את הראש ואת הפדר, אני עוד מעט יבוא לאכול. השועל פותח את הבטן של החמור. מסתכל בפנים, רואה לב. הלב של החמור, אתם יודעים, יש קר בחוץ, אירופה, והלב חם, יוצא עדים. שועל אומר, שאלק, איך מתאים לי הלב הזה עכשיו? לאכול כזה לב, זה משהו פלא. אבל אם אני אוכל, למה יפרק אותי? אבל אני שועל, אני יודע לצאת מכל דבר, אין בעיה. לקח השועל את הלב, בעודו בכפוי בלעילה. שמע, איזה לב, אין דברים כאלה. המלך חוזר, נו! הכנת, הכל מוכן, אדוני המלך. איך שהאריה בא, אתם יודעים, האריה ישר קולט. מה זה? איפה הלב? איפה הלב? לא, אדוני המלך, זה נראה לך, היה לו לב. אם היה לו לב, היה מתנהג ככה. תראה את הכבד שלו גדול, הלב נכנס בתוך הכבד. וזה נאמר, כבד לב פרעה, אומר המדרש. אין לו לב, יש לו כבד גדול, אין לו לב בכלל. אין לו לב, מה אתה מחפש? לב? אין לב. אנשים חושבים שיכולים לברוח מהקדוש ברוך הוא. אנשים חושבים שהם בלבטים של העולם יוציאו מאמרים ויצחקו על התורה ועל השם ועל בניו של השם ועל עובדי השם, על השם ועל משיחו. יושב בשמיים ישחק אדוני ילעג למו. הקדוש ברוך הוא צוחק עליהם. אומר לו, תמתין, אני לא ממהר לאף מקום, יש לי זמן. אבל כשאני אקום ואני אכה, תדע לך, ראו אתה כי אני הוא ואין אלוהים מדי, אני אמית ואחיה, מחצתי ואני ארפא ואין מידי מציל. עם מי אתה משחק, תגידו לי? אנשים חושבים שמשחקים עם החבר שלהם? מה בורא עולם, חברותא כלפי שמיא, מחינא ליה במרזפתא דנפחא, הגמרא אומרת. מה זה חבר שלך? מה הקטע? להגיע לאמונה, להגיע לישורת, חייבים להגיע. יש חכם ששומע מההתחלה ו... בסדר, מרוויח. יש טיפש שלא לומד, עד שלא חוטף מכות רצח. המדרש אומר, תשמעו עוד סיפור במדרש. המדרש אומר, פרעה טיפש. משה רבנו מטרה בו, והוא לא חוזר בתשובה, ולא עוזר כלום. אומר המדרש, משל של פרעה, למה הדבר דומה? אם יש לנו קצת משלים. אומר המדרש, פעם היה איזה מלך אחד, למלך כמובן, כמו שאתם יודעים, יש שרים, יש יועצים, יש משרתים. אומר המלך אחד המשרתים, בוא הנה, הלו, גרגורי, בוא, אידי סודה, בוא, כן אדוני המלך, מה רוצה? תשמע, אני היום בא לי דג, אבל דג, לא דג אחד, תביא כמה דגים יפים, איזה דניסים, גדולים, יפים, תביא איזה, אני יודע, דג מוסר, צריך ללמוד מוסר חזק. תביא, אני יודע מה, איזה
לא משנה, דגים, דג ים, משהו טוב, לך תביא. כמה זה עולה? קח 500 שקל, תביא. זה מגיע לדוכן של הדגים, לא אדוני, הוא ראה אותו, הוא, אתה מהמלך, אתה השליח, בוא הצידה, יש לי עסקה בשבילך. עסקה, זה עסקה. ועכשיו זה שבא השליח הזה של המלך, הוא היה קמצן מת על כסף. אמר לו, תראה, אני מכיר אותך, אתה אוהב כסף, נכון? אמר, מי לא אוהב כסף? לא כן, אבל אוהב כסף כמוך, זה נדיר קצת. תקשיב טוב, יש לי עסקה בשבילך. המלך נתן לך 500 שקל, נכון? והדגים שאני צריך למכור לך זה עולה 500 שקל. אין לי אותם, אבל יש לי פה דגים ישנים, הם קצת מסריחים, אבל לא נורא. אתה יודע, למלך יש טבח טוב. קצת תבלינים, קצת זה לא הרגישו כלום. במקום 500 שקל שהיה צריך לעלות לך הדגים, בין לדרך אותם ב-50 שקל. במקום שאני זורק אותם לפח. גם אני ארוויח, גם אתה תרוויח. אתה תשים הרבה עוד 50 שקל בכיס. מה אני מסגור לראות זגים? קח 50 שקל לכיס. מה לא, תביא לי לראות? לא, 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 קצת מסריח. תביא, תביא. שם 450 בכיס, מבסוט. נתן לו 50, חצי לי, חצי לך. מודים, אנחנו לך, נתראות. הלך הביתה. נגיע למלך, הבאת הדגים, הבאת הדגים. תן את זה לטבח. הביא אותם לטבח. טבח עשה איזה בישול, פילי פלאות עם גמבה ופלפל חריף, הדגים שוחים בפני, וואו וואו ברוטב, פילי פלאות, איזה ריח להתעלף. אדוני המלך, הדג מוכן. דג מוכן? או, שטבח, איזה טבח השם נתן לנו, ואיזה שליח השם ישמור אותו. השם ישמור אותך ממנו אולי. לקח את הדג, המלך, אתם יודעים, עם הקצה של המזלג, הרים חתיכה מהבשר של הדג, איך שם בפה, המלך נתן הקאה, מה זה? עכשיו אתה יודע שאתה פותח את הדג פתאום עם האשן, עם העדים, עולה הריח, והבית עם עלי אשן. איזה סירחון ירחם השם. מה זה? איפה הוא? גרגורי מיד לפה! מה זה? מה קרה אדוני המלך? מה קרה אתה אומר לי? מה זה הדג המסריח הזה? מסריח? מה פתאום מסריח? בעיה. תרגיש שמשם אתה לא מריח, בוא לפה. תפס לו את הראש, שם לו את הראש בתוך הדג. מסריח או לא? כן, מסריח, אדוני. למה הבאת לי דג מסריח? אני לא ידעתי. אתה תשקר אותי, אני ארסק אותך. תגיד לי את האמת מיד. תראה, אם אני אגלה את האמת, זה יהיה הרבה יותר כואב. כדאי לך לספר לי את האמת. הוא מתחיל לבכות, אדוני, אבל איך אתה עמיתי, ושאתי לבלה. אני טיפל שאני... באמת, אדוני המלך, צריך להשיגה אותי וגם מוכר את הגים הזה ככה, יצא, אני יצא, אבל הוא טיפש בשביל 450 שקל, אתה מוכר את המלך שלך, אבל כמוך, תגיד לי, אביא לך 2,000. מה אתה עושה? תביא לי דג מסריח? צא החוצה! אני רוצה לשפוט, לראות מה לעשות איתך. הוא יצא, המלך קורא לכל החכמים ויודעי העיתים שיושבים לפני המלך, דונו לי את הדין. מה אני עושה עם הטמבל הזה שככה עשה למלך? שככה מעיז? להביא לי דג מסריח, ועוד גונב את קופת המלך, שתי חטאים הוא עשה. גם גנב את קופת המלך, וגם הביא לי דג מסריח. הראשון מרים את היד, והיום מרים במוכן. אדוני המלך, כן. אני מכיר את האיש, זה קמצן מת. כמו שראית, בשביל 450 שקל הוא מכר אותך. עוד 50 שקל אני מוכר את אשתו ואת הילדים. זה קמצן מת. תן לו עונש, כנס, 200,000 דולר. אתה יודע מה יקרה לו? יקבל שבת. המלך אומר, שמעתי. שמעתי את העצה שלך. תודה. יש למישהו עוד עצה? אדוני המלך. כן, אדוני השר. אדוני המלך, לי יש עצה. אני חושב שצריך לשבור לו פשוט את העצמות. יש לך פה את הג'לוב הזה שלך, 2.10 מטר, זה הגדול. עשה לו קצת מסאג', יישר לו כמה איברים. תאמין לי, הוא יצא... מה זה מחונך, חבל על הזמן, בחיים הוא לא יעשה את השטות הזאת. תודה רבה. והשלישי, אדוני המלך, מחילה אני כבודו, לא בזה בחר השם ולא בזה בחר השם. מה קשור עכשיו כסף, מה קשור מכות? אנחנו יודעים שמידה כנגד מידה לא בטלה. צריך מידה כנגד מידה. מה הוא ביקש לעשות למלך? ביקש לתת למלך לגודל מסריח? המלך לא אכל, נכון? זה מסריח, המלך עשה ככה, הדג שלם עדיין. יש בו קילו. שיוכל את כל קילו הדג בעצמו, וזה עונשו. יוכל את כל הדג המסריח. המלך שומע, לא יודע מה לעשות. לבחור בעצה הראשונה, השנייה, השלישית, כולם נראות יפות. כאן אחד מהשרים אומר, אדוני המלך מחילה. 3 הצעות אני רואה כאן, אבל יש לי הצעת ייעול, באיזו מהם לבחור. בבקשה. אמר לו, אדוני המלך, אני חושב שאנחנו נציע לו 3 אופציות. או שאתה אוכל את הדג, או שאתה חוטף מכות, או שאתה משלם את הכסף.
המלך אומר, את זה קיבלתי. וואלה, אין עליכם משלוש חכמים, והרביעי הכריע ביניהם, השתבח שמונה. בואי נגע, גורי, כן. אתה רוצה לשלם 200 אלף דולר כנס? כמה? הוא כמעט מת. 200? אדוני המלך, זה 450 שקל, זה רגול. תקשיב טוב. לא, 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 לא. טוב. חסן, בואי נע. רואה אחד חביבי ג'לוב, בר מינן, ארבע מקררים, לא אחד, שהדביקו אותם מהצדדים ומהרוחב. חסן עושה, אומר לו המלך, חסן! הוא עושה ככה, קלק, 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 קלק. כל שריר ככה. מה דעתך לעשות לו חיים של חילוץ עצמות? יחלץ לו את העצמות, עצם עצם מהגוף. אמר לו, אדוני המלך, אני כל יום אומר, מתי יבוא מקרה זה לידי והקרענו והקיימנו והכסחנו והקטטנו? אתה רוצה מכות? לא, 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 אדוני המלך, לא מכות, מכות, לא, לא. אתה רוצה לאכול את הדג? לא, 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 זה מסריח, לא, לא, לא. אז מה אתה בוחר? אחד משלוש, משלושה יוצא אחד. הוא קמצן מת, כסף בחיים לא ייתן. מכות, הוא ראה את הגודל של ההוא, טיפול עליו ומטה בפחד. אמר, אדוני המלך, אני אוכל את הדג. דג קצת מסריח, מה, 200 אלף דולר, זה משוגע. דג נאכל נקי, אפילו שלשולים יומיים שלוש, ייגמר. תביא את הדג, תנו לו את הדג. הוא לוקח את הדג, מכניס לפה, בואו, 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 אי אפשר, משהו נורא והיום. הוא הצליח לבלוע חצי דג, אבל זהו, הוא ירגיש שעוד מעט הוא מת. אדוני המלך, אני לא יכול יותר. לא יכול יותר, נקסט, הבא בתור. או שאתה משלם כסף, שאתה חוטף מכות. זה קמצן, כמו שאמרנו. כסף, לא, לא, לא. מכות, מקסימום, מה יהיה? כמה עצמות שבורות, בית לוינשטיין איזה חודשיים, הוא עושה חשבון, 200 אלף דולר, זה עדיין לא מרוויח בחודשיים, זה לא חיכך לי 10 שנים להרוויח. הוא היה מחושב. מכות. חסן אומר לו, השתבח שמו. כל הזמן הייתי מתפלל, שלפחות אני אעשה משהו. גם אני יהיה שותף. זה נרגע, הגיע אליו, והוא נתן לו שתיים, שלוש, ברביעית, הוא צורק, מת, מת. די. לא! מה לא? תחליט. אדוני המלך, אני לא מסוגל. תשלם את הכסף. טוב. הלך הביא 200 אלף דולר. המלך מתחיל לצחוק. זה מטומטם אתה. לא, למה? היית משלם מההתחלה. גם אכלת, גם חטפת מכות וגם שילמת. תראה כמה אתה מטומטם. אומר המדרש זה פרעה. אני לא שולח את ישראל. אני לא אתן להם כסף. אני לא... גם אתה תיתן בידינו. עולות וזבחים וזבחנו לאלוקים. הוא גם לא אכל את הדג המסריח, גם לקה וגם שילם. הכל חטף. מי שלא רוצה לראות את הקדוש ברוך הוא, רבותיי, משהו, אין לך, אני אראה לך מי אני. למען תדע כי אין כשם אלוקנו. למען ספר שמי בכל הארץ. ובעולם בעבור זאת הם מתיך. אני רוצה רק להודיע עוד פעם לכולם ולומר שאשרי אותו אדם שיהיה לו חלק בתורה, שייקח על עצמו שותפות בישיבה, הוראת קבע, מי יותר ומי פחות, שתדל תמיד לעשות יותר ויותר למען השם, הוראת קבע למען הבניין בעזרת השם שיקום בקרוב בעזרת השם. רבותיי, יש לכם חלק בבניין שיהיה כולו תורה. תבינו על מה אני מדבר פה, זו עסקה הכי גדולה בחיים שלכם. ובגרושים. לא הגרלה, למשהו ודאי, לעולם הזה ולעולם הבא. משהו היחידי שהולך עם האדם לעולם הבא. אתם יודעים, לפני שבוע נפטר, אחד מהעשירים היה מוערך, הוא היה עוזר לנתניהו. הוא היה תמיד עוזר לנתניהו בבחירות. הוא לא שכח את השם שלו. מוערך ב-30 מיליארד דולר. אתם שומעים את המספר? הוא נפטר. וכתבו שם, אין מלווין לו לאדם בשעת מיטתו, לא כסף ולא זהב. נו, איפה כל ה-30 מיליארד? מה הוא עשה עם זה? סקל, לא יכיר תורה. בא לשמיים בבושה וכלימה. מה יכלת לעשות זה מה? 30 מיליארד, נו, מה אני? נשאר פה. שראה אותו אדם שיודע לחלקל דבריו במשפט, ובאמת, מה שנקרא, לזרוע את הכסף שלו במקומות הנכונים שישארו לו לנצח. בעולם יהיה איתנו, ונוצא לברך את כל העוזרים והמסעים, שהשם ייתן לכם משאלות לבכם, תודה לך, ישמור אתכם, וכל צרה וזוכה, וכל נגע ומחלה, זכות התורה תגן בעדכם, אתה ועד עולם. אמן. כן, יהי רצון, ואני רוצה עוד פעם לחזור גם כן, ולומר, רבותיי, האתר החדש שלנו, שעלה לאוויר, בסייעתא דשמיא.
האתר החדש שעלה לאוויר, ברוך השם, האתר שודרג ועשו אותו פילי פלאות, כל כך יפה וכל כך משוכלל, שהכל בלחיצת כפתור אתה יכול להשיג שם חנות של ספרים וחנות חנות לדיסקים וחנות לזה וחנות לפה ותשמישי קדושה וכל מה שצריך, והרצאות שלי בסייעתא דשמיא ושל רבנים אחרים, הרב רפאל אוחיון, והרצאות שלו ושיחות בהלכה של הרב, שיעורים בהלכה של הרב בנימין חוטה שבדל חיים טובים, וכמו מולו שיעורים שמרן הרב עובדיה, ושיעורים של עוד רבנים ועוד רבנים, ופשוט האתר, רבותיי, מי שיכנס ויחשף אליו יראה. מה שאני מבקש זה גם שכל אחד יעביר את זה הלאה לחברים. חבר'ה, תיכנסו לאתר החדש של קרבנו, בעזרת השם יתברך, בורא עולם יהיה איתנו, תן לכם משלות לבכם, לטובה ולברכה.